שלום רב וערב טוב. החודש אנו דנים במיומנות מאוד חשובה של DBT, שהיא המיומנות של תיקוף. וכארגון שאכפת לה לא רק מהמתמודדים עם הפרעת אישיות גבולית, אלא גם כן מעוניין בתמיכת בני המשפחה, נדבר על תיקוף גם כן מבחינת המשפחה, בני המשפחה, איך מתקפים את המתמודד, הן לטובתו, הן לטובת המשפחה, וגם כן נדבר אפילו יותר חשוב במקרים מסוימים על תיקוף עצמי, כי אם אנו מסוגלים כבני משפחה או כמתמודדים לתקף את עצמנו, אז בהחלט נוכל להיות הרבה יותר מוצלחים בתיקוף עצמה. אז תודה רבה לרוני ועל גלי הרגש על האירוח הערב. אנחנו הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית, ואנחנו ארגון שכבר הוקם לפני 6 שנים, למען תמיכה במתמודדים ובני המשפחה שיש להם הפרעת אישיות גבולית בתוך המשפחה או כמתמודדים במדינת ישראל. שמי משולם גוטליב ואני יושב ראש הארגון ושותף מייסד, וכפי שרשום פה המספר שלי 052-379-1720, וזה האימייל שלנו office@neabpd.co.il. כמובן אתם מוזמנים להתקשר אלינו, לקבוע פגישת ייעוץ והכוונה חינמית, וגם כן אתם מוזמנים להתקשר אלינו כדי להירשם לקורסים שלנו, קורס קשרי משפחה שנזכיר אותה במשך הדיון הערב. אז כדי לתקף באופן מקסימלי, כדי לתקף באופן אמיתי, צריכים להרגיש את הכאב של השני, צריכים להרגיש את המצוקה של יקירנו, ואין צל של ספק שהכאב שיקירנו מרגישים היא קשה לתאר אפילו. ומרשל לינהן שיצרה DBT, פרסמה את הספר שלה על הפרוטוקול ב-1993, לפני כמעט 30 שנה, אמרה שאנשים שסובלים ומתמודדים עם הפרעת אישיות גבולית, הם דומים למי שיש לו כוויה בדרגה שלישית. כלומר, הכוויה היא כל כך קשה, שכל פעם שיש אפילו נגיעה של אוויר, כן, באור הזה יש, כן, כאב בלתי נסבל, וכדומה, מי שיש לו הפרעת אישיות גבולית, פשוט אין לו אור רגשי. ובגלל שאין לו אור רגשי, כל גירוי כואב מאוד. ובעצם אנחנו נמצאים פה בתמונה המאוד מפורסם הזה של The Scream של מאנץ', כן, יצירת אומנות סוריאליסטי, ופה אני חושב שזה מאוד מדגם את הבן אדם שיש לו הפרעת אישיות גבולית. הוא פשוט עומד שם, יש כל כך הרבה רגשות וכל כך הרבה דברים שמסתובבים בראש שלו, פחד, נטישה, חרדה, דיכאון, כעס, שהוא פשוט לא מסוגל, הוא פשוט צועק וצועק, כי אי אפשר לתאר את הכאב שלו, ובהמון מקרים המתמודדים כן מרגישים ככה, לפעמים הם במצב יותר מבוסת רגשית ולא מרגישים ככה, אבל לפעמים זה ממש ככה. ואנחנו בתמונה הזה בני המשפחה עומדים על הגשר עם המתמודד צועק בכאב שלו, ואנחנו בהרבה מקרים מרגישים שכל מה שאנחנו מסוגלים לעשות היא לעמוד שמה, להסתכל מאחורה, כי אין לנו כלים, אין לנו יכולת לעשות משהו, לעזור, למזער את הכאב שלו. ובאמת הערב אנחנו מקדישים ללימוד תיקוף, שתיקוף יכול להיעזר ככלי של DBT למעט או להפחית את הכאב, להפחית את האי-ויסות רגשית של המתמודד. אז ככה מרגישים יקירנו, כפי שאתם רואים, כמו מפל, הכל
כל המים, כל הגורמים, כל הרגשות מתערבבים יחד, ובעצם יש כפי שמישהי סיפרה לי, מתמודדת, בשנים שהיא הייתה בשיא של החוסר ויסות שלה, היא פשוט הייתה בערפל, הייתה הרגשה של חוסר יכולת לתקשר עם העולם, לא בגלל סיבה פסיכוטית, אלא בגלל שיש כל כך הרבה שקורה בראש שלה, שפשוט הכל ערפל. אז ככה מרגישים יקירנו, ובאמת הערפל אולי יותר נעים מהכאב, אבל שניהם בהמון מקרים באים ביחד. איך אנחנו מרגישים? אז עוד פעם, אנחנו עומדים פה על הפסקה, על יד המפל, ואנחנו בודדים בהמון מקרים, אין אף אחד שנמצא איתנו, אין אף אחד שיכול לעזור לנו, ואנחנו פשוט מסתכלים בתהום ולא יודעים מה יקרה, כן? ומה כן אפשר לעשות? מה שאפשר לעשות היא לתקף, כן? מה שאפשר לעשות כשאנחנו עומדים על הפסקה הזאת ולא יודעים מה לעשות, היא פשוט להראות לבן המשפחה שלנו שאנו מסוגלים לראות אותו, לראות את הרגש שלו, לראות את החוכמה שלו, לראות את הכאב שלו, ואם אנו עושים את זה, אם אנו מתקפים את האחר, ועוד מעט נגדיר את זה באופן פורמלי, יש סבירות גבוהה שאחרים יחקו אותך, כן? ואפילו המתמודד. אז אם אתה חוזר הביתה אחרי ראיית הסרטון הזה, או חוזר לחיק המשפחה אחרי ראיית הסרטון הזה, מתקשר למתמודד ומתקף אותו, הוא ילמד לתקף את עצמו ואת האחרים, הוא יראה שזה דרך אפשרית לחיות את החיים, אפשר לתקף את עצמך ואפשר לתקף אחרים. איך עושים את זה? אנחנו יכולים לדגם לבני המשפחה שלנו איך, וזה יעזור לנו להוריד או להפחית את הרגשות שלהם או הרגישות שלהם, וזה יעזור להם כשהם לומדים את הכלים האלו לתקף את עצמם וללמוד לבסט את עצמם, וזה כמובן מה שקוראים טיפול, כן? בעצם הטיפול עבור הפרעת אישיות גבולית, או אחד מהטיפולים היא DBT, וב-DBT לומדים לתקף את עצמנו. אז מהי תיקוף? אז חשוב מאוד להדגיש שתיקוף היא טכניקה, כן? זה לא כדור פלא, זה לא נס או משהו כזה, זה טכניקה. טכניקה שמשתמשים בו, כלי שמשתמשים בו כדי להגיע לתוצאות מסוימות. ומה היא? תיקוף הינו טכניקה, והיא ההכרה שניתן להבין ולקבל את מחשבותיו, רגשותיו, תחושותיו והתנהגותו של הזולת, וגם של עצמנו. זאת אומרת, כן? אנו פשוט מעבירים לשני את המסר, שניתן להבין במידת האפשר, כמובן, כי אי אפשר כן, להיכנס לראש של מישהו אחר, אבל במידה שאפשר ניתן להבין, ולקבל, לתת לגיטימציה למחשבותיו, רגשותיו ותחושותיו והתנהגותו של הזולת, ולפעמים אנחנו רק מדגישים את העניין של לתקף את רגשותיו, כי לפעמים התחושות או ההתנהגויות אינם תקפים, או המחשבות אינן תקפים, אבל בכל אופן ההגדרה הפורמלית היא לתקף את ארבע הדברים האלו, וגם יש לתקף או ללמוד לתקף את עצמנו, כן? לתקף את המחשבות שלנו, לתקף את הרגשות שלנו, את התחושות שלנו, ואת ההתנהגות שלנו, במידה שהם תקפים, כן? להגיד לעצמנו, היה לי יום קשה היום, אני מרגיש, כן, באפס כוחות, וצעקתי על הילד, כן? וזה לא בסדר, כן? ואני בן אדם, היה לי יום קשה, ופישלתי עכשיו, וזה לגיטימי שבן אדם יפשל לפעמים. אני לא רוצה שזה יהפוך להיות, כן, הרגל, אבל אני יכול לתקף את עצמי, לקבל את עצמי, שבן אדם במצב שלי,
עלול ליפול, עלול לאבד את הכוח שלו, עלול לאבד את העשתונות שלו, וזה בסדר. אולי זה לא בסדר, אבל זה נורמטיבי, זה טבעי. ומחר אני אשתדל לא לעשות את זה כמובן. אז תיקוף הינו הדרך לשדר קבלה, קבלה של האחר, כן, של המתמודד במקרה שלנו, וגם כן קבלה של עצמנו. לשדר לאחר את זכותו למבט משלו, לשדר הכרת החוכמה שבו. כלומר, לבן אדם השני יש זכות למבט משלו. לא אומר שאנו מסכימים עם המבט הזה, זה לא אומר שאנחנו אוהבים את המבט שלו, אבל יש לו זכות כבן אדם למבט שלו, ואנו יכולים לשדר הכרה בהחוכמה שבו, כן, הגרעין של הלגיטימי, התקף, שבתוך המחשבות או הרגשות שלו. ולמה עושים את זה? תיקוף היא אסטרטגיה פשוטה להפחית את הרגשות, לחזק את האמון הבין אישי, ועקב כך לשפר יחסים בין אישיים. זאת אומרת שתיקוף היא לא מחמאות, תיקוף היא לא חיבוקים, כן, תיקוף היא לא נאיביות, תיקוף היא כלי, תיקוף היא אסטרטגיה פשוטה שמיועדת להפחית את הרגשות של השני. אולי אמרתי לפני כן רגישות, אבל לא דווקא רגישות, כי רגישות זה הטמפרמנט שלו, אלא מה? להפחית את הרגשות שלו, ולחזק את האמון האישי בינך ובינו, כן? וזה יאפשר לך לשפר את היחסים הבין אישיים עם המתמודד, או עם כל בן אדם אחר, כן? ופה זה הגדולה של התיקוף היא, שבונים אמון, בונים מערכת יחסים, ואחרי שבנינו מערכת יחסים על ידי תיקוף, ועזרנו למתמודד או לעצמנו להפחית את הרגשות שלנו, שלא נשתולל ולא נדרדר את המצב, אז אנו מאמינים בעצמנו, אם זה בתיקוף עצמי, או אנו מאמינים, או השני מאמין בנו, כן, עקב התיקוף, ואז משפרים את היחסים. תיקוף משפר תקשורת ומערכות יחסים. בקיצור, אם למדתם דבר אחד הערב, תיקוף משפר תקשורת ומערכות יחסים, ולכן שווה לעשות את זה, שווה לנסות, לתקף. כי תיקוף היא שער לשינוי, כי היא מאפשרת לשיחה להמשיך לגלגל. אם אני רואה שהבן שלי זרק את התיק שלו על יד הדלת, ונכנס לבית עם בוץ, ואני צועק, מה אתה רוצה? איזה ילד אתה? לא אמרתי לך 1,000 פעמים לא לעשות את זה? אז כמובן, הוא לא ירצה לדבר איתי, כן? במקרה הטוב הוא רק יצוק עליי, או כן, יברח ויטרוק את הדלת, כן? אבל ודאי לא יהיה שיחה שמגלגל מזה. אבל אם אני אומר, וואי, מה קרה? זרקת את התיק, קפץ לתוך הבית במהירות ממש, מה קרה? אתה ממהר לאנשהו? כן. ואז הוא לא יספר לך, כן? אני ממהר להיות עם החברים שלי. או היה לי יום גרוע, ולכן לא, כן, אני פשוט רוצה ללכת לחדר שלי. ואז הפתיחות הזאת, לשמוע את השני, להניח הנחה שאולי יש לו מה להגיד, ואין סיבה פשוט לצעוק עליו, כן? כבר מאפשר את השיחה לגלגל. וזה עדיין לא תיקוף, כן? זה אולי הצעד לפני תיקוף, אבל קל וחומר, התיקוף עצמה, להראות שאתה מבין ומקבל אותו, היא הבסיס. היא הצעד השני, אחרי שהיית סקרן, עכשיו אתה יכול ממש לתקף, כי אתה יודע משהו. אז עוד פעם, תמיד אנשים שואלים, ומאוד מאוד חשוב להדגיש את זה, כי זה מונע מאנשים לתקף, כן? תיקוף אינה הסכמה, או מתן אישור, או סימן שאתה שמח עם המצב. בכלל לא, כן? זה לא הסכמה, זה לא מתן אישור, זה לא סימן שאתה שמח עם המצב. זה רק מראה לבן אדם השני, שאתה מכבד את העובדה,
שיש לו מבט משלו, שיש לו חוכמה במה שהוא עושה, אפילו אם אתה לא מסכים, אפילו אם אתה לא שמח עם זה. תיקוף אינה מחמאה, או כלי לחינוך, או לשכנוע, זה לא בלוף כזה, שאנו מנסים כן להערים על הבן אדם השני, נהיה נחמדים אליו, ואז הוא יעשה את מה שאנו רוצים, או יקנה את הלוקשן שאנחנו מוכרים. לא, זה לא, זה כלי לבניית מערכת יחסים אמיתית וכנה בין שנינו, כשאני רואה את האמת שבו, והוא, בעזרת השם, באיזשהו שלב, גם כן יראה את האמת שלי, כי יש אמון בין שנינו. תיקוף אינה ויתור על המגבלות, התנאים או הציפיות שלנו, וזה גם מאוד מאוד חשוב להדגיש, כי כולם שואלים את זה, הרי פה אני מוותר, כן? אם אני מתקף את החוכמה שבו, את הרגשות שלו, אז כנראה, בוא נגיד, הוא מבקש ממני שכר דירה, ואני אומר, וואי, זה מדהים שאתה רוצה להיות עצמאי, ואתה רוצה לזכור דירה, ולחיות עם החבר'ה, אני ממש כל כך גאה בך, שזה תיקוף של הרגשות שלו, של הערכים שלו, שאני בהחלט מסכים עם זה. אבל זה לא אומר שאני חייב לתת לו את הכסף, כן? אני יכול לתקף את כל הרגשות האלו, ואת כל הערכים האלו, ולומר, ואין לי כסף לחודש, לשכר דירה. כן? פשוט אין לי. אולי אם תזכור דירה אחרת, אולי זה אפשרי. אולי פשוט זה לא הזמן בחיים שלי שאני יכול לתת לך את כספים כאלו, כן? אני חוסך לפנסיה שלי עכשיו, ואין לי כסף מיותר בשביל שכר דירה. אז אני יכול לעמוד על המגבלות שלי ולתקף אותו. וגם על הציפיות שלנו, כן? והעיקר פה היא שהתיקוף עוזר לנו לשמור על מערכת היחסים כשאנחנו עומדים על המגבלות שלנו. וזה בעצם מה שכתוב פה, כאשר חברך הטוב ביותר, או אחד מבני משפחתך, מקבלים החלטה שבעיניך נראית ממש לא נבונה. כן? אולי במשפחה שלך מחליט, יש מלחמה עכשיו באוקראינה, בין אוקראינה ורוסיה, שכשאתה רואה את הסרטון הזה, בעזרת השם מלחמה ייגמר ומינימום שהאנשים ייפגעו, ועכשיו יש מלחמה, אז בוא נגיד שהבן משפחה שלך תגיד, וואי איזה כיף, מלחמה, אני רוצה לראות את זה מקרוב, ויש לי מצלמה חדשה, ואני יכול להיות בטיק טוק, עם כל מיני סרטונים של המלחמה, ואני מפורסם, אני קופץ על המטוס הבא, כן? אז אני מניח שרובנו היו אומרים, וואי, זה לא ממש נבון להיכנס לשדה קרב, כן? סתם ככה, כן? אם יש לך סיבה להיות שם, אז טוב, זה החלטה, אבל סתם ככה, כן? להיות מפורסם בטיק טוק, זה די מוזר, או די לא נבון, בוא נגיד, כן? אבל, אם נגיד לו את זה, כן? אתה מטורף, אי אפשר לעשות את זה. הוא לא ישמע אלינו. או בהמון מקרים הוא לא ישמע אלינו, כן? אלא מה, אני יכולים לתקף אותו, ואז נוכל לשמור על היחסים שלנו איתו, וגם כן להציב את המגבלות, כן? אז תיקוף הינו הדרך לתמוך בהם ולחזק את היחסים ביניכם, תוך כדי שמירה על דעתכם השונה בנידון. זאת אומרת, אני יכול להגיד לבן שלי, וואי, זה מדהים שאתה כל כך שאפתן, זה מדהים שאתה רוצה לקפוץ על המטוס הבא, ולעשות סרטונים באוקראינה, ולהפוך להיות מפורסם, אני כל כך גאה בך שאתה לא יושב על השמרים בבית ועושה כלום, יש לך אמביציה, ויש לך תשוקה, מדהים, וראיתי את החדשות, ואני חייב להגיד לך, זה די מסוכן שם עכשיו, ואני ממש לא חושב שזה נבוא למצוא, ואני ממש מעריך את הרעיון שלך, ואת החוצפה שלך להעז לעשות דבר כזה, אולי, כן, וזה אחרי התיקוף, אולי נוכל לחשוב על משהו אחר, כן, שיאפשר לך, כן, להעלות סרטונים שקשורים למלחמה שם,
ולהפוך להיות מפורסם בטיק טוק, מבלי לנסוע לשם, כן? אולי נעבוד ביחד, כן? ועוד פעם, אולי נעבוד ביחד, אין תיקוף יותר גדול מזה, כן? כי אנו בעצם אומרים, אנו מכבדים אותך, אנו מכבדים את הרצון שלך, אנו מכבדים את הרגש שלך, ואנו חושבים שהתוכנית שהצעת לא כל כך נבונה, ואנחנו לא דוחים אותך, אנחנו לא אומרים שכמו מה שאמרת היא כלום וכולי, ולך למיטה או משהו כזה. אנו אומרים, בוא, אנחנו באותו צוות, בוא נראה מה נוכל לעשות ביחד, וזה בניית קשרים, כן? אז תיקוף היא הדרך לשדר קבלה לאחר, להראות לו שאתה מכבד אותו, להרגיע אותו במידת הצורך, או לבסט אותו במידת הצורך, לבנות קשרים. וכשיש לך הקשרים במערכת היחסים של אימון עם בן אדם שני, אז המון דברים אפשריים. וכשאין לך את הקשרים האלו, כשאין לך כסף בבנק, כן? אז כמובן הרבה יותר קשה לדבר עם מישהו אחר. אוקיי. אז מה הבסיס לתיקוף? אז הזכרתי חלק מזה כבר, אז פה יש לנו בעל ויש לנו אישה, וכנראה מהתמונה סביר להניח שהבעל עף את הפיצה, וכנראה אי אפשר לאכול את זה, זה לא נראה יותר מדי טעים, והציטוט פה היא תזכור שהבעל שלך עושה את מיטבו, כן? אז מה צריכים כדי לתקף? מה הבסיס לתקף? אז פה סקרנות. הדבר הראשון שצריכים, וכבר הזכרתי את זה, הצד לפני תיקוף אפילו, היא סקרנות. אם אני לא יודע מה הבן השני חושב, או מרגיש, או עושה, אז איך אפשר לתקף אותו? אז כשהאישה הזאת נכנסת לבית, ורואה את הפיצה, אז הדבר הראשון היא לשאול, וואי, אני רואה שהכנת פיצה, כן, היא מנסה כן, לגרד איזושהי מידע ממנו, והוא אומר, כן, עשיתי פיצה בשבילך, כי אני כל כך אוהב אותך, ועשיתי את זה, לקח לי 5 שעות לקנות את כל המרכיבים, ולאפות את זה וכו', וכשהיא שומעת את כל זה, אז היא יכולה להגיב עם תיקוף, וואי, מדהים שאתה אוהב את זה כל כך הרבה, מדהים שעשית את זה בעצמך, כן, וזה תיקוף, כן, אני כל כך שמח שהתחתנתי עם מישהו שכן רוצה לעשות כל זה עבורי, כן, ואם היא הייתה במקום זה, נכנסת לבית ואומרת, מה זה הריח הזה של שריפה, כן? משהו נשרף פה? וואי, ניסית לאפות עוד פעם? איזה באסה, אתה יודע שאתה לא מסוגל לאפות. עוד פעם שרפת את הפיצה? כן, טוב, תפסיק כבר, בוא תזמין משהו בטלפון. היא אפילו לא שמעה שהוא קנה מרכיבים במיוחד, ושהוא, כן, בזבז 5 שעות על האפייה והעשייה וכו'. והיא לא שמעה למה זה נשרף הפעם, כן? אז אם היא לא שמעת כל זה, אז כמובן אי אפשר לתקף, ואם היא נכנסת עם חוסר תיקוף, כפי שהדגמתי, אז ברור שזה הורס את האמון ביניהם, וגם כן, כמובן, באמת לא מרגיע אותו, כן? אז הנחות, והשני היא הנחות שבירות. כלומר, אפילו, כן, אם אין לנו את המידע עדיין, כן, אנחנו מסוגלים כשאנו נפגשים עם בן אדם אחר להניח הנחות שבירות. להניח, וואי, כנראה בעלי עפה את הפיצה הזאת, כי הוא אוהב אותי, והוא יודע שהייתי בעבודה כל היום, ואני ממש עייף, ואני ממש אוהב פיצה מסוים, נדמה לי שיש שם זיתים, וזה הנחה שירה, כן? שהוא ממש ניסה לעשות משהו טוב בשבילי, כן? לעומת הנחה לא שבירה, מה זה שפיר? זה טוב, כן? הנחה שירה היא הנחה שאינה מזיקה, או ההנחה הכי פחות מזיקה שאני יכולים לעשות.
מבחינת הנחה לגבי המוטיבציה של השני. לעומת זאת, אפשר להניח הנחות מזיקות, כן? לא אכפת לו ממני, הוא עשה את זה 5 דקות לפני שחזרתי, וכמובן הוא שם את התנור בטמפרטורה הלא נכונה, ולכן הוא שרף את זה, ואם כל ההנחות האלו נמצאות אצלך, אז כמובן איך שאתה מתייחס לשני, הקבלה של השני, הבנת החוכמה שביני, יהיה מאוד קשה למצוא את זה בתוכך. ועם הסקרנות הזה שמביא מידע, והנחות שרירות שמאפשרים לנו להיות במקום של הבנה, חמלה, חוסר התנגדות עם השני, יש הכרה שיש יותר ממבט אחד בכל מצב. זאת אומרת, מה שאני מניח אולי לא נכון, כן? או ההנחה היסודית שלי, או הראשונית שלי, אולי איננה נכון. ואם אני מבין שלכל אחד יש מבט על מצבים שונים, אז באמת זה כבר מאפשר לי לא להיכנס לפולריזציה, לא להיכנס לדיכוטומיה שהכל לבן, שאני יודע הכל, והשני אין לו מבט, אין לו חוכמה, כן? העניין היא לאפשר לעצמנו להניח שבאמת לבני אדם אחרים יש מוטיבציה, יש סיבות שהם עושים את מה שהם עושים, ואולי אנחנו לא מסכימים, ואולי אנחנו לא שמחים עם זה, אבל בכל אופן יש להם הזכות לפחות להרגש שלהם ולמבט שלהם גם כן. וסופו של דבר, מה עוד בסיס? ההנחה שכולנו עושים כמיטב יכולתנו ברגע הנוכחי. וההנחה הזאת היא הנחה בסיסית ל-DBT. זאת אומרת שבכל רגע נתון, בני אדם מעוניינים להצליח. רוב בני אדם מעוניינים להצליח במה שהם עושים, ולכן כולם עושים כמיטב יכולתם. ברגע הנוכחי עם הכלים והידע שיש להם, והבעל הזה עשה את מיטבו להכין את הפיצה הזה. האם הוא הצליח? לא. האם היו לו מספיק כלים ומספיק ידע? כנראה שלא. אבל זה לא אומר שהוא לא עשה את מיטבו. וגם אצל המתמודדים שלנו, כן? אולי הם לא מצליחים, או לפחות לא מצליחים לפי ההגדרה הנורמטיבית של הצלחה. אבל זה בהחלט יכול להיות שהם כן מתאמצים ועושים כמיטב יכולתם, פשוט היכולת שלהם נמוך יותר, בגלל שהם לא מבוסתים, בגלל שהם בקיאים, בגלל שהם עייפים, בגלל שהמון דברים קשים קורו באותו יום. כן? יש כל כך הרבה סיבות שלבן אדם יש פחות יכולת, וגם אדם נורמטיבי, קם בבוקר, ישן טוב, היה לו ארוחות בוקר מדהימה, ויש לו המון כוחות ליום. וכשהוא חוזר הביתה ב-11 אחרי יום מעייף בעבודה, אז יש לו פחות כוחות. אז מה שהוא היה מסוגל לעשות בבוקר, הוא לא מסוגל לעשות בערב, כן? אז זה לא אומר שהוא לא מנסה בערב, שהוא עצלן בערב, שהוא כן לא אכפת לו מאנשים אחרים בערב, זה אומר שיש לו פחות כוח עכשיו. וזה בעצם הבסיס לתיקוף, כלומר, להיות סקרן לגבי המוטיבציות של הבן אדם השני, לנסות לחקור מה קורה פה, כן? ואז, או באותו זמן, כן, להניח הנחות שבירות לגבי המוטיבציה שלו, שבין אם זה נכון או זה לא נכון, זה מאפשר לנו, כן, לתקשר באופן הרבה יותר יעיל, אם אנו תמיד מניחים את ההנחה הכי גרועה שאפשר, או ההנחה הכי מזיקה שאפשר, אז זה מטרפד את היכולת, כן, לשוחח. ויש להכיר שאולי לשני יש מבט שתקף, כי יש יותר ממבט אחת על כל מצב, ובסופו של דבר יש גם כן לזכור שכל בן אדם עושה כמיטבו ברגע הנוכחי, וזה הנחה שרוב הזמן היא גם אמת, כן? לפעמים לא, אבל רוב הזמן באמת כל בן אדם מנסה להצליח, ואם הוא לא מצליח זה לא אומר שהוא לא עושה כמיטב יכולתו, ויש לתקף את הניסיון לעשות, והניסיון לעשות כמיטב יכולתך, אפילו אם זה לא הצליח. ומחר, בסדר, תנסה להצליח יותר, כן?
אנו לא אומרים אל תנסה, כן? אבל אנו אומרים שגם יש לקבל, שגם אם לא הצלחנו, יכול להיות שעשינו כמיטב יכולתנו, כן? ואנו צריכים לתקף את עצמנו חזרה למילה הזאת תיקוף, כן? לעשות תיקוף עצמי לעצמנו, שבאמת עשינו כמיטב יכולתנו. אוקיי, מה זה חוסר תיקוף, אם כן? כן. אז חוסר תיקוף היא כמובן הפוך מתיקוף, כן? אז חוסר תיקוף היא כשדוחים, מתעלמים או שופטים את החוויות, או מבקרים, כן? את החוויות הרגשיות, או המחשבות, או ההתנהגויות וכו' של האחר, כן? כלומר, במקום להראות לבן אדם השני שאנו מבינים שיש מבט אחר על המצב, ובמקום לתת כבוד לחוכמה שבתוך הדרך הזה, כשאנו מוצאים את זה כמובן, פה אנחנו פשוט דוחים את זה, מתעלמים מזה, שופטים את זה, כן? השני לא שווה, כן? איך עושים את זה בפועל? אז לפעמים זה הפחתת הרגשות, או עומק הכאב, כן? אם אתה אומר לבן אדם שבוחר כשהוא ראה סרט, כן? סרט רומנטי שבה, כן, הגיבורה נפטרה בסוף ובוחר, ואתה אומר, מה פתאום, זה שטויות, זה רק סרט, אל תבכה, זה לא מתקף, כן? אתה לא מקבל את הכאב שלה על הסרט, כן? או אם מישהו נפל, ואתה אומר, זה רק סריטה, זה לא כואב, אבל זה כואב להם, כן? אז אם אנו אומרים זה לא כואב, אנו חושבים שאנו, כן, מנסים, כן, לעזור להם לעבור את הכאב, כן? תקפוץ לשלב הבא, הכל בסדר, כן? זה לא ביג דיל, כפי שכתבתי פה. אבל בעצם, החוסר רצון לראות את הכאב שלהם, כן? העובדה שאנו שופטים את הכאב שלהם ככלום או מתעלמים ממנו, זה נותן להם תחושה שאתה נוטש אותם, שאתה לא שם בשבילם, שאתה לא מבין אותם, שהרגשות שלהם אינם תקפים, ולפעמים אנו מאשימים אותם, כן? שזה ודאי, כן? לא מתקף להאשים מישהו, במיוחד אם הוא לא עשה את זה, כן? וזה קורה הרבה, או אנו מאשימים עליו, אותו על משהו שהוא לא מסוגל לא לעשות, כלומר, בוא נגיד שהוא בוכה, ובוכה ובוכה, כשהוא רואה שהאמא של במבי, בסרטון של דיסני, נרצח, ואנו אומרים לו, די כבר, אתה כל כך תינוק, אתה ממש תינוק, כן? אתה מפריע לכולם עם הבכייה שלך. זה לא תקף, זה לא תקף לעזור את זה, כן? כי אנו מתעלמים מהעובדה שבשבילו, יש המון כאב פה, בשבילו, הוא לא מסוגל לשלוט בעצמו כרגע, הוא עצוב. אוקיי? דבר אחר שגורם לחוסר תיקוף השתלטנות, כן? כל אחד במשפחה שלנו לומד רפואה, ומה אם יש מישהו שלא רוצה ללמוד רפואה? מה אם יש מישהו שהוא מאוד רגשי, ורוצה להיות, לא יודע, שחקן, או צייר, כן? ואתה לא מאפשר את זה ולא מתקף את זה, אז זה חוסר תיקוף. הוא מרגיש, כן, שבות, השבוי בתוך המצב. אם אתה מנסה לפתור בעיות כשזה לא נדרש, כן? וזה בכל ספרי ההורות, אנו רואים את זה, כן? אם הילד שלך מנסה לבנות איזשהו מגדל, וזה נופל, כן? יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא לקפוץ ולהגיד, אוי, איזה באסה שזה נפל, טוב, אני אראה לך איך לבנות את זה טוב יותר, שזה לא ייפול. או אנחנו יכולים להיכנס לשם ולהגיד, וואי, נפל לך המגדל, טוב, מה אתה חושב? איך אתה חושב שתוכל לבנות את זה בחזרה, באופן שזה לא ייפול? אז בראשון אנו לא מתקפים אותו, אנו אומרים לו, בסמוי, אנו לא חושבים שאתה מסוגל. אני אראה לך איך לעשות את זה. ובשני, אנו אומרים לו, בסדר, זה קרה, וזה עצוב, ואיך אתה יכול לפתור את הבעיה, כן? והאחרון חביב, ויש עוד, היא ניסיון לפתור את הבעיה, לפני שאנו מבינים את חוויית האחר, או מה שהוא צריך, כן? וזה בהחלט קורה הרבה, כן? אנחנו מאוד אוהבים לפתור בעיות, כן? כבני אדם, כבני אנוש,
כן? הרבה יותר קל לפתור את הבעיה מלהישאר עם הבעיה, אז אם אפשר לפתור את זה מהר, אז מצוין, כן? אבל כשאנחנו עושים את זה, כן? ואנו לא שומעים את חוויית האחר, לא שומעים מה שקשה לו, כן? אולי, כן, צחקו עליו בכיתה, ואנחנו כבר הרמנו את הטלפון למנהל כדי לנזוף אותו ולבקש, כן, ועד משמעת כדי, כן, לטפל בעניינים, וזה לא מה שהוא חווה, זה לא מה שהוא רוצה, אנחנו פשוט לא שומעים אליו, כן? אנחנו לא שומעים בדיוק איך הוא חווה את הביזוי הזה, ומה הוא רוצה לעשות בנידון. וזה לא תקף, כן? כי אנו מראים לו שלא אכפת לנו בעצם לרגשות שלו. אנחנו חושבים שאנו מראים לו שאכפת לנו ממנו, אבל בעצם אנו אומרים שלא, שאכפת לנו ממה שאנחנו רוצים לעשות, כן? ולא שמים לו למה שהוא צריך. אז זה דרכים, כן, לגרום לחוסר תיקוף, כן? כשדוחים, מתעלמים או שופטים את, כפי שאמרתי, בדרך כלל חוויות הרגשיות שוודאי הם תקפים, או מחשבות, או התנהגויות אם הם תקפים. אוקיי, אז דיברנו על תיקוף, דיברנו על חוסר תיקוף, מצבים של חוסר תיקוף, מצבים של תיקוף, כן? ועכשיו נדבר על טכניקה, כי בעצם כפי שאמרנו, תיקוף היא טכניקה. אז יש 6 שלבים של תיקוף, שהם אינם שלבים של אחד יותר טוב מהשני, והם אינם שלבים כרונולוגיים שמנסים אחד ואם זה לא עובר קופצים ל2, אלא כל אחד ואחד היא שלב לפני עצמה, וכל אחד ואחד יעבוד יותר טוב במקרים מסוימים, וחלק מהתחכום של לימוד המיומנויות של DBT היא לדעת וללמוד, לדאבוננו על בשרנו, כן, איזה כלי להשתמש בו. אז הכלי הראשון היא תיקוף של להיות נוכח. כלומר, אתה פשוט יושב עם הבן אדם, מסתכל לו בעיניים, לא מסתכל בפלאפון, לא מתעסק עם משהו אחר, אתה פשוט יושב איתו ואתה שומע את מה שיש לו לומר, אתה יושב מולו, כל שפת הגוף שלך היא אני פה בשבילך. ונוכחות כזה היא יכול להיעזר מאוד, אנחנו אפילו יודעים שבדת היהודית, כן, אם יושבים שבעה, לפי הלכה, אם מישהו נכנס לשבעה, אז הוא אמור לשבת מבלי לדבר, פשוט לשבת שם, להיות נוכח עם המתאבל, וזה כבר מעביר את העובדה שאני פה איתך, אני באתי ואני פה ואני מרוכז בך, ואז אם האבל רוצה לדבר איתו, אז הוא פותח את הפה ומדבר איתו, ואם לא, הוא פשוט יושב שם, ונוכחותו מוכיח את עצמו. אז זה השלב הראשון. שלב שני היא שיקוף מדויק, כלומר אם הבן אדם אומר, וואי, היה לי יום קשה, והמורה הזאת, כן, מורה עדה, צחקה עליי, ואז היא זרקה גיר עליי, אם יש גיר עדיין בבתי ספר, ואתה אומר לו, וואי, באמת, מורה עדה צחקה עליך, והיא זרקה גיר עליך? זה שיקוף מדויק. אתה מחזיר לו את המילים שלו, פחות או יותר, או אפילו יותר, אותם מילים, וככה אתה מראה לו ששמעת אותו, ואתה גם בודק ששמעת אותו, וזה מאפשר לשיחה לגלגל, כפי שאמרנו בהתחלה, כן? אם אני משקף את מה שאמרת באופן מדויק, עם אמפתיה, אז אתה תמשיך בדרך כלל, כן? והיא זרקה את הגיר עליי, ואני, כן, קפצתי מתחת לשולחן, וזה לא פגע בי, אבל אז הוא מתחיל לספר, וזה מדהים, כי זה מאפשר לו להוציא את הרגשות שלו, להיות בקשר איתך, והראית לו שאתה אכפת לך ממה שיש לו לומר, ומהמבט שלו. דרך שלישי, קריאת מחשבות מתוך הקונטקסט, כן? אז פה, בוא נגיד בן אדם, כן, נכנס לחדר וישר מגיע למטבח, לוקח כוס יין ושותה את כל הכוס, או חצי בקבוק, כן? תמוה, כן?
אבל אתה יודע שהיום בעלך כן הלך לעבודה, והיה סיכוי שיפטרו אותו. אז לפי הקונטקסט ולפי איך שהוא מתנהג, שפת הגוף שלו, העובדה שהוא שתה חצי בקבוק יין, כן, אז אתה אולי יכול לנחש, כן, וואי, חמודה, כן, חמוד, מה קרה היום? קרה משהו בעבודה, מה שציפינו, זה קרה. עם הניחוש הזה, אז אולי זה יעזור לו להתפתח, וכמובן לעשות את זה באופן מאוד עדין, אבל הניחוש, ואם הניחוש איננה נכונה, והוא אומר, לא, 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 קיבלתי כן ג'וב יותר טוב, כי פיתרו אנשים אחרים, ועכשיו אני כן הסגן נשיא או משהו כזה, ואז את יכולה להגיד, לא הבנתי, כן, אז לא הבנתי, אז למה אתה שותה חצי בקבוק יין? ואז הוא יכול להסביר, כן, כי אתה עדיין מנחש, ואם לא ניחשת נכון, אז אתה מסביר, סליחה, טעיתי, תסביר לי, אני רוצה לשמוע. 4 של תיקוף, היא הבנת התנהגותו של הזולת לאור, לא הקונטקסט, או שפת הגוף שלו וכו', אלא לאור העבר שלו והביולוגיה שלו. זאת אומרת, אם יש לו דפוס, שכל פעם שהחברה שלו זורקת אותו, כן, הוא נכנס לדיכאון, וזה קרה, אז אתה יכול לנחש שאולי הוא בדיכאון עכשיו לאור הדפוס הזה, כי החברה שלו זרקה אותו אתמול. ואפשר לנחש ולנחם. ולתקף את הרגש שלו, שהוא מרגיש דיכאוני, שהוא עצוב וכו'. וגם כן אפשר לנחש מתוך הביולוגיה, מה זה הביולוגיה? אז בעצם זה שיעור שלם, אבל הגישה הביוסוציאלית של מרשל לינהן, להפרעת אישיות גבולית, היא שבן אדם בעצם 60% מההפרעה היא ביולוגית, נוירוכימית, כן, בן אדם נולד עם טמפרמנט מסוים, ויש כן המון טמפרמנטים, בן אדם יכול להיות מוקצן או מופנם, וגם כן בן אדם יכול להיות פחות או יותר רגיש. אז יש אנשים שנולדים עם רגישות מאוד גבוהה לכל מיני גירויים, כן? גירוי שבשביל בן אדם נורמטיבי הוא אפילו לא היה שם לב, אבל בשבילם הם שמים לב, כן? המים שאינם פושרים חמים מדי, הבגד כן משפשף, הקול שלך יותר מדי גבוה, כן? כל מיני דברים שמגרים אותם, עוד דברים כן יותר רגשיים, כן? שיפוט, ביקורת, התעלמות, נטישה, כן? הם ממש שמים לב לכל הדברים האלו באופן טבעי, והם מגיבים באופן מאוד עוצמתי, זה חלק מההפרעה, שהתגובה היא מאוד עוצמתית, והם לא חוזרים לאיזון רגשי בזמן נורמטיבי, כן? וזאת אומרת שבן אדם שכל הזמן יש טריגרים, ולפי יש ספר אחד שפורסם, כן, כל החיים טריגר או משהו כזה, אז באמת בשבילם כל החיים טריגר, והוא מגיב באופן עוצמתי, וקשה לו לחזור לאיזון, אז הוא תמיד מוקפץ, ואם הוא כבר בדרגה 80 של הרגישות, ועוד דבר קורה הוא עולה ל-120, ועוד דבר קורה הוא עולה ל-160, ופשוט, כן, זה בן אדם שפשוט לא מסוגל לחיות עם הכאב, וההצפה הרגשית הזאת, כפי שראינו בתמונה של the screen של מאנץ', פשוט לא מסוגל. ואם אנו מודעים לזה, אז אנו מסוגלים לתקף את זה. אנו מסוגלים להגיד, וואי, אתה נראה ממש, כן, מוצף רגשית. כנראה היה לך יום עמוס. אתה רוצה לספר לי? 5, לנרמל את רגשות האחר. ואנחנו כבר עשינו את זה בתיקוף עצמי לפני כן, אם שמתם לב, כן? להגיד לשני, כן, וואו, ממש כואב לך, כן? הפסדת בכדורסל בדקת ה-90, ואתה מרגיש מזופת, ואתה מרגיש שאתה פשוט לא רוצה לחיות יותר, כן? ווואי, כל אחד היה מרגיש ככה. אתה חלק כן, הטבע האנושי, ואני מבין את הכאב שלך, כן? כי זה נורמלי, זה פשוט נורמלי,
אולי אתה אפילו מרגיש את זה יותר, אם יש לך הפרעת רגישות גבולית, אז אולי הרגישות שלך הופך את זה לסיוט יותר גדול. ופה כשמנרמלים את זה, חשוב לא להתנסות, כן? כאילו אתה אומר, כל אחד היה מרגיש ככה, אז הכאב שלך זה לא כאב, זה לא הכוונה, אתה לא רוצה להגיד לו שהכאב שלו איננה כאב, אתה רוצה להגיד לו שהכאב שלו היא מובן וטבעי וקשה מאוד, ואתה מבין את זה, ובאמת הידיעה שמה שאנחנו מרגישים היא נורמטיבי, ואנשים אחרים מרגישים את זה גם כן, זה מוריד מהעומס על ליבנו. אז אפשר לתקף ככה, ואפשר לתקף בשלב השישי, בכנות קיצונית, כלומר, להיות שם עם הבן אדם, להיות בגובה עיניים איתו, להראות אמפתיה, אפילו בלי מילים, פשוט לשבת איתו, וכן, להבין את כאבו, או לספר לו, כן, זה גם קרה לי כשהייתי צעיר, ולא נדבר על שלי, כן, אני לא רוצה, כן, לגנוב את הסצנה פה, זה הכאב שלך עכשיו, אבל רק שתדע, שאני ממש, הלב שלי קרוע בשבילך, כי אני מבין מה שאתה עובר. אז כל הדברים האלו בעצם מראים לבן אדם השני, שאנחנו מבינים שיש לו מבט משלו, שהוא כאוב, שהוא רגיש, שהוא מרגיש, בדרך כלל זה רע, כן, לדאבוננו, ואנחנו פה בשבילו. אז ניתן לתקף באופן מילולי, או עם שפת הגוף. כלומר, אנחנו יכולים להשתמש עם מילים, כפי שרוב הדברים פה, 1 עד 6, הם מילולי, או אפילו עם שפת הגוף, כן, להרים גבה עיניים, כשהוא מספר על החוצפן, כן, לחייך, לראות אמפתי, כן, לשבת זקוף, כי אתה איתו ולא, כן, כל הדברים האלו, גם כן קול, כן, אם יש לנו קול רך, זה יכול להרגיע, אז כל הדברים האלו הם חלק מזה שאנו מראים לו שאנו מרגישים את הכאב שלו, ואנחנו רואים בזה משהו לגיטימי ומשהו תקף. ואל תשכח, וזה מאוד חשוב, שבדרך כלל צריכים לתקף מספר פעמים עד שתראו השפעה. אז לפעמים אנשים באים לקורס הזה, או רואים את הסרטון הזה, כן, ואומרים, רגע, ניסיתי את זה, וזה לא עבד. נכון, אם אתה מנסה את זה פעם אחת, אז סביר להניח שזה לא יעבוד, כן? ודאי בן אדם מאוד, כן, מאוד רגיש, ומאוד לא מבוסת. אבל אם אתה מסוגל להמשיך לתקף, ולהמשיך להישאר בתוך הזירה, ולהמשיך להיות סקרן, להניח הנחות שפירות כפי שאמרנו, להניח שהוא עשה את כמיטב יכולתו בכל רגע, ולשמוע את הסיפור שלו, בין עם מילים או בין בלי מילים, כן? זה מתקף בשביל הבן אדם השני, וזה בסופו של דבר בהמון מקרים עושה הבדל. אין צל של ספק שלפעמים הבן אדם כל כך לא מבוסת ששום דבר לא יעזור, הוא פשוט לא שומע אותך, פשוט לא רואה אותך, וזה נכון. אז כפי שאמרנו בהתחלה, תיקוף היא איננה כדור פלא, והיא איננה נס או משהו כזה, היא טכניקה. אם משתמשים עם זה נכון, אז זה בהחלט עוזר להפחית את הרגשות בהמון מקרים, ויותר חשוב מזה, זה בונה אימון. ועל בסיס האימון הזה אפשר לתקף בעתיד, וזה אפילו יהיה יותר מוצלח. אוקיי, אז איך מתקפים? אז כפי שראינו, יש המון דרכים לתקף, אז איך נתקף? בכל דרך אפשרי. תזרוק את הכל, כן? תנסו את 1, זה לא עובד, תנסו את 4, זה לא עובד, תנסו פשוט לשבת שם, הוא לא רוצה לדבר עמך, אז אולי תביא לו כוס מיץ, אולי תשב על ידו, הוא טורק את הדלת ונכנס לחדר שלו, אז אולי תגיד, אתה רוצה שניכנס? הוא אומר שלא, אתה אומר בסדר גמור, אני לא אפריע לך, אבל אני אשים פה על יד הדלת איזושהי מרק עוף אם אתה רוצה לאכול, אחרי יום ארוך בבית ספר. וזה מתקף, כי אתה מראה שאתה
מכבד את הרגשות שלו, ואתה לא, כן, נכנס לתוך החדר שלו, אבל אתה כן משאיר לו מרק, וזה גם מראה אמפתיה ואכפתיות וכבוד עבורו. אז כל דרך אפשרי שאפשר לתקף, זה הדרך לעשות את זה. אוקיי. וחשוב מאוד להדגיש עוד סייג מסוים, רק מתקפים את מה שתקף. ודיברנו בהתחלה, או רמזתי בהתחלה, שאף על פי שההגדרה הרשמית היא לתקף את הרגשות, את המחשבות, את ההתנהגות ואת התחושות של הבן אדם השני, כן? וזה לא חייב להיות המתמודד, זה יכול להיות בעלך שהוא בן אדם נורמטיבי לגמרי, זה יכול להיות האמא שלך, זה יכול להיות הבעל מכולת, זה יכול להיות הנהג אוטובוס, כן? זה אפשר לתקף כל בן אדם. אז אף על פי שההגדרה כוללת תיקוף כל הדברים האלו, מאוד חשוב לתקף רק מה שתקף. ויש דבר אחד שהיא תמיד תקף, שזה הרגשות, וכפי שכתוב פה, תמיד אפשר לתקף רגשות, כן? ולכן, כי כל אחד, אם הוא מרגיש עצוב, הוא מרגיש עצוב. אם הוא בוכה ובוכה ובוכה, כי האמא של במבי נרצח בסרטון של דיסני, אז כן, זה הרגש שלו. אז אפשר לתקף את זה, אפשר להבין לו, להראות לו שאתה מבין שהוא רגיש, ולכן הוא לוקח את זה ללב, וזה בסדר, כי יש אנשים רגישים שלוקחים את זה ללב, אף על פי שכן האחיין שלו כבר רץ ושמח, כן, זה לא הוא, וזה בסדר, כן, אפשר לתקף את הרגשות תמיד, את המחשבות, לפעמים זו מחשבה פסולה, אז זה קצת יותר מסובך, כן, ודאי יש התנהגויות שהן פסולים, או שפוגעים בעצמם, או שפוגעים באחרים, כן? אז לפעמים יותר קשה לתקף דברים אחרים, חוץ מהרגשות, לכן תמיד אפשר לתקף משהו, והמשהו שתמיד אפשר לתקף יהיה רגשות. ויש לזכור שההפך של אמת זו אמת אחרת, לא שקר, כן? שזה דרך אחרת להגיד מה שאמרנו לפני כן, שיש יותר מאמת אחת, שיש מבט לגיטימי של אחרים, כן, אפילו אם אנו לא מסכימים איתו, אבל זה המבט שלהם, וזכותם למבט שלהם, אז יש לנו אמת, יש להם אמת אחרת, כמובן לא אמת מטאפיזית, כי כנראה אמת מטאפיזית אולי רק יש אחת, אבל אמת אנושי יש יותר מאמת אחת, ותמיד בתוך האמת שלו יש משהו שאפשר לתקף, וזה הרגשות. כן, גם אם בן אדם, כן, אולי נעבור לעניין הבא, אי אפשר לתקף עובדות שאינן נכונות. אז אמרנו שרק אפשר לתקף מה שתקף, מה לא תקף, עובדות שאינן נכונות, הן לא תקפים. כלומר, כן, אם אתה מקבל טלפון מהבת שלך באוניברסיטה, נכשלתי במבחן, קיבלתי רק 95. אז זה עובדתי לא נכון. אז יש לך שתי אופציות. א', להתחיל להתווכח איתה. נכשלת במבחן וקיבלת 95, מה אתה? נפלת על הראש, 95 ציון מצוין, למה את לא שמחה עם זה? כן? וזה לא מתקף. זה נשמע כאילו אתה מנסה לעודד אותה, להוציא אותה מהדיכאון שלה, לנסות להראות לו את המציאות והאמת ש-95 זה ציון מדהים, וזה באמת מה שרובנו עושים באופן טבעי, אבל זה לא כל כך מוצלח, ובוודאי לא עם הבני אדם שאנו מתמודדים איתם, שהם מאוד רגישים, כי בשבילם ובשביל המון מאיתנו, אני מרגיש שנכשלתי, ואני מרגיש ש-95 זה כישלון. אז זה לא משנה, כן, שאתה לא מרגיש ככה, וזה לא משנה שאובייקטיבי זה לא ככה. הרגש האמיתי שלי היא שנכשלתי, כן? אז אי אפשר לתקף את העובדה האובייקטיבי שנכשלת, כי 95 זה לא כישלון, אבל אפשר לתקף את הרגש.
ופה כל הכלים שדיברנו עליהם, השישה השלבים, כן, ודברים אחרים שהזכרנו דרך אגב, כן, אפשר לתקף איתם. לדוגמה, נכשלתי במבחן, קיבלתי רק 95, אז אני יכול להגיד, וואי, את מרגישה שנכשלת, זה כל כך נורא והיום להגיש שנכשלת, מה קרה? ואז היא מסבירה, כן, זה גם סקרנות פה וגם תיקוף, כן, אם שמתם לב. ואז היא מסבירה, כל החברות שלי קיבלו 100, ואני קיבלתי רק 95, נכשלתי. עכשיו בגלל שתיקפת והיית סקרן, למדת שאולי, כן, 95 זה כן בעייתי, כי כולם קיבלו 100. אז למדת משהו, ואז אתה אומר, וואי, אז כולם קיבלו 100 ואת קיבלת 95, זה ממש מאכזב? היא אומרת, כן, זה ממש מאכזב, כי אני לימדתי אותם, כן? והם קיבלו 100 ואני רק 95, זה ממש לא פייר. אז את יכולה להגיד, וואי, נכון, זה מרגיש ממש לא פייר, כן? שאת לימדת אותם והם קיבלו ציונים יותר טובים, זה, כן, זה באסה, איזה באסה. והיא אומרת, כן, זה ממש באסה, אני לא אלמד אותם במבחן הבא, ואז אני אקבל 100 והם 95. וזה סוף השיחה, כי תיקפת אותה, כי תיקפת את הרגשות שלה, שזה כישלון במבחן, שהיא מרגישה שהיא נכשלה, והתיקוף עזר לשיחה להתפתח ולגלגל, למדת עוד עובדות בגלל הסקרנות, כן, והתיקוף הזה, ובסוף היא הוציאה את הכעס והתסכול שלה, והיא מסוגלת לעבור הלאה, כן? ואם היית הולכת ראש בראש להסביר לה שזה לא כישלון, זה היה פיצוץ, זה לא היה נחמד, לא היה רעים, לא היה בונה את מערכת היחסים ביניכם, לכן ממש חשוב לתקף את מה שתקף, לחפש את מה שתקף, שבדרך כלל אפשר לסמוך על העובדה שהרגשות הם הדברים תקפים, ולעשות את זה. מה עוד אין לתקף? אין לתקף התנהגות בלתי חוקית, או הרסנית, או מסוגנת לגוף או לנפש, כן? ברור שדבר שהיא לא חוקי או הרסני או מסוכן, כן, אי אפשר לתקף את ההתנהגות הזאת. עוד פעם, אפשר לתקף את הרגשות שמאחריהם, אפשר לתקף, וואי, אם עשית את זה, אם פגעת בעצמך, כנראה התחושה שלך באותו רגע הייתה כל כך ירודה, וכל כך דיכאונית, מה קרה חמודה, כן? מה קרה שגרם לך לעשות את זה? אפשר לתקף את הרגשות, לא את המעשה, כן? ואז לומדים, ואולי מה שלומדים עוזרים גם כן לתקף עוד, כפי שראינו במקרה של הכישלון במבחן. ואין לתקף ההתנהגות שמנוגדת לנורמות חברתיות, כן? ילד לא רוצה ללכת לבית ספר בבוקר, לא רוצה לצאת מהמיטה, לא רוצה ללכת לעבוד, כן? אז אי אפשר לתקף את ההתנהגות, כי זה נורמטיבי, אבל בהחלט אפשר לתקף את מה שגורם לזה, כן? את הרגשות. אפשר להגיד לילד אולי בין 12-13 במיטה, ושלא מוכן לצאת מהמיטה, אפשר להגיד לו, כן? אוי, אתה נראה ממש מותש, אתה נראה ממש עייף, מה קורה לך שאתה לא רוצה להגיע לבית ספר, כן? ואולי הוא יתחיל להסביר, ואז יכול להיות שיחה, ואז אולי נגיע לאנשהו, כן? אבל במקום זה אפשר להגיד, טוב, צא מהמיטה, אתה ילד עצלן, אני הולכים לבית ספר עכשיו, אני צריך ללכת לעבודה, אי אפשר לאחר עוד פעם בגללך, ואז פה יש ויכוח, לא שמים לב לרגשות שלו, הוא אז לא ירצה לשים לב לרגשות שלך, ואפילו אם הוא ילך לבית ספר בסוף, אף אחד לא זכה פה, כן? אף אחד לא, כן, לא זכה, אף אחד לא ניצח, שני הצדדים, כן, הפסידו. אז באמת אין לתקף התנהגות שמנוגדת לנורמות, אבל יש לתקף את הרגשות, ואולי על ידי תיקוף רגשות אלו, וכפי שאמרנו, אולי על ידי תיקוף ותיקוף ותיקוף ותיקוף, שרגשות אלו לפעמים נגיע למצב שהרגשות אכן יפחתו, ונוכל לגלגל את השיחה, ואולי אפילו להגיע למסקנה שעוזרת לכולם, וגם אם לא, הטכניקה מיועדת להפחית את הרגשות, לבנות את הקשרים, לבנות את המערכת יחסים ואת האימון. ואם עשית את זה, בין אם הוא ילך לבית ספר, בין אם הוא לא ילך לבית ספר, כבר הצלחת עם הכלי הזה, המיומנות הזה של תיקוף.
אוקיי, אז הגענו כן, קרוב לסיום של ההרצאה שלנו. למדנו מה זה תיקוף, מה זה חוסר תיקוף, מה הבסיס לתיקוף, מה השלבים של תיקוף, כן? מה אין לתקף, ועכשיו שאנחנו יודעים את כל זה, אז כנראה זה פשוט, כן? עכשיו כל מה שאנו צריכים לעשות זה לתקף, כן? והכל יהיה בסדר. ומי שכבר ניסה את זה, יכול בהחלט להגיד לי, כן? והבת שלי אומרת לי את זה כל הזמן, אתה לא מתקף מי יודע מה, אתה ממש לא יודע מה אתה עושה. ואני אומר, טוב, אז אני לא כל כך טוב בזה, כן? אבל אני בכל אופן יכול להעביר שיעור על תיקוף, ולתקף את עצמי שאני עושה כמיטב יכולתי בעת הנוכחי, עם הכלים והידע שיש לי, ונקווה שזה יספיק, ואם לא, ננסה יותר טכניקות ולימוד לפעם הבאה. וגם נשים לב למה שמונע תיקוף יעיל, כי באמת יש דברים שמונעים מאיתנו את היכולת לתקף באופן יעיל. דבר ראשון, אנו לא יודעים איך לתקף, כן? פשוט מאוד, אנו לא יודעים איך, כן? לא למדנו מספיק טוב, או אם למדנו, לא, כן, זה לא התמיע בתוכנו, או לא שמנו לב לכל הדקויות, כן? וזה בסדר, כן? וזה בסדר גמור, כן? דבר, פעם ראשון שאתה שומע את ההקלטה הזה, אולי תפספס כמה נקודות, כן? ואז תנסה את זה עם מה שאתה זוכר, ואם זה עובד מצוין, ואם זה לא עובד, בוא תשמע את הקלטת עוד פעם. ואני בטוח שיש דברים שלא שמת לב להם בפעם הראשונה שתשים לב להם בפעם השנייה. איזושהי דקויות שפותר, שכן מפריע לטכניקה שלך. אז דבר ראשון, אולי יש חיסור במיומנות. לא חייב להיות, אבל אולי. דבר שני, וזה דוגמה לזה, כן? אולי אנו מרגישים שאנו צריכים לעודד את האחר, כן? כן, זה יהיה בסדר, אתה תצליח, כן? ואנו חושבים שזה תיקוף, כן? כי אנו אומרים לו, אתה תצליח, זה בטח תיקוף. אבל הוא חושב שהוא לא יצליח, הוא בטוח שהוא לא יצליח, הוא אף פעם לא מצליח. אז להגיד לו, אתה תצליח, זה להראות לו שאתה לא מבין אותו, כן? עדיף להגיד, טוב, אתה הולך למשחק כדורגל, נכון, הפסדתם ב9 מתוך 10 משחקים האחרונים שלכם, טוב, סביר להניח שכן ינצחו אתכם עוד פעם, אבל אתה יודע מה, אני מאוד גאה בך שאתה הולך בכל אופן, יש לך מאמץ ואומץ שאתה מגיע, ותצא לשם ותשחק באמת על יכולתך, ואני אגאה בך, כן? אז זה לתקף, להראות לו, אני לא מעודד סתם, כי אני יודע שזה לא טוב בשבילך לעודד אותך סתם, אבל מה שכן טוב היא לראות אותך, ולתקף את מה שתקף אצלך, שהיא המאמץ והרצון לנסות אף על פי שבאמת יש המון ציפיות לאכזבה. כן? אנו לא מבינים את המהות של הפרעת אישיות גבולית, וכיצד זה מתבטא. אז באמת יש לנו את הסרטון הזה, יש לנו עוד סרטונים בערוץ היוטיוב שלנו, גם יש לנו כמובן את הקורס שלנו, קישור משפחה, שאנחנו מעבירים בחינמי לבני משפחה, וזה בהחלט דרך ללמוד על המהות של הפרעת אישיות גבולית, וכיצד זה מתבטא, וזה יאפשר לכם, להרגיש יותר חמלה כלפי בני משפחה שלכם, כלפי המתמודדים, כי אתה יודע מה עובר עליהם, ויודע מחקרית איך זה מתבטא, אז זה עוזר לנו לחמול עליהם, להרגיש אמפתיה, אף על פי שקשה לפעמים, כי הם כן ממררים לנו את החיים, מקשים את החיים, כן? אבל בכל אופן, ככל שאנו מבינים יותר טוב, אנחנו כן יכולים לתקף יותר טוב. וזה גם קשור לניחושים שאמרנו, כן? בדרגות תיקוף או שלבי תיקוף, 3 ו4, כן? לנחש מה קורה, ככל שיש לנו הבנה יותר טוב, בסיסית נוכל לנחש יותר טוב. ולא לנחש, כן? באופן גרוע. אנו לא מסוגלים לקבל את המציאות כמו שהוא, כן? אנו פשוט לא מסוגלים להאמין שבאמת הוא חולה. יכול להיות, כן? זה יכול לקחת שנים. הוא יהיה בסדר, זה רק ילד בסיכון, הוא רק מתבגר,
הכל יהיה בסדר, ואולי כן, בהחלט, אולי מי שרואה את הסרטון הזה, כן, הוא רק מתבגר, ואפשר לתקף אותו, כן, תיקוף תמיד עוזר, בין אם יש לך כן איזשהו אבחון של הפרעת אישיות גבולית, או בין שאתה סתם בן אדם עם רגשות, כן, כמו כולנו, כן, תיקוף תמיד עוזר, אבל במידה שהמצב היא באמת יותר קשה מהרגיל, ואנחנו לא מסוגלים לקבל את זה, כי אנחנו לא רוצים שזה יהיה המציאות, אז זה ממש מקשה לנו לתקף, כן. מה עוד מפריע לנו לתקף, מונע מאיתנו? הצפה רגשית, כן? בדיוק כפי שראינו בהתחלה עם היצירה של The Scream, כן? או המפלי מים, כן? אם יש סערות רגשות בתוכנו, כעס, אכזבה, קינה, כן? עצב, כישלון, הכל ביחד מעורבב, אז כמובן אנחנו לא מסוגלים לחשוב באופן בהיר. וזה בהחלט מונע מאיתנו לתקף, כי אנחנו פשוט לא מבוסתים בעצמנו. וזה קורה, זה בהחלט קורה לבני משפחה, שמי שיש לו הפרעת אישיות גבולית, או אי-ויסות רגשי חמור, כי באמת זה גם מדבק, כן? כולנו יודעים, אם אתה נכנס לחדר שיש מתח שם, אתה מרגיש את המתח הזה. אז גם פה, אם הוא לא מבוסת, זה מדבק. ואנו צריכים לרסן את עצמנו, כמובן, כן? ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו לרסן את עצמנו ולהישאר יציבים, אבל לפעמים אנחנו בני אדם ואנו לא מסוגלים. מה עוד מונע? אנו פוחדים להרגיש או להתעמת עם רגש האחר, וזה גם, כן, להיכנס לראש שלו, לנסות, כן, להיכנס לראש שלו, ממש להיות אמפתי לכאב שלו, לעצב שלו, לדיכאון שלו, זה קשה מאוד, כן? אף אחד לא רוצה להרגיש ככה. אז ממש לשבת שם איתו ולצלול לתוך הרגשות האלו ולהתעמת עמהם, זה לא דבר פשוט. זה ממש לא דבר פשוט, במיוחד בשביל במשפחה, כן? מטפל יש לו איזושהי דיסטנס מסוים, אבל במשפחה ממש מרגיש את זה. אז זה לא קל. כן, להגיע למצב רגשי שאתה פתוח להיות איתו, להרגיש את זה, ואז לתקף את זה, כי אתה מרגיש את זה, כן? וכמובן, אפשר לתקף באופן יותר שטחי, כן? לא כל אחד צריך להגיע לעומק התיקוף, אבל זה חלק ממה שמונע, בהחלט, כי אנחנו פשוט, מספיק, אני לא רוצה להיות שם. ונכון, אתה לא רוצה להיות שם, זה טבעי ונורמטיבי, ואולי תצטרך להתגבר על זה אם אתה רוצה לעזור, ואולי לא תוכל להתגבר על זה עכשיו, וזה גם בסדר, כן? אתה פשוט לא במקום לתת את העזרה הזאת, ותצטרך לתת עזרה אחרת. מה עוד מונע? אנו כועסים, שומרים טינה, שופטים את האחר, אין צד של ספק, ואנו לומדים את זה בקורס שלנו, בקשרי משפחה, כן? בן אדם שכן ממרר לך את החיים, ועושה בלגנים, והורס לך את החתונה, וכן גזל לך את הכסף, ומי יודע מה, אז אתה שומר, אתה כועס עליו. או עשית לו משהו, עשית משהו עבורו, והוא לא שם לב בכלל, אז אתה שומר טינה, או אתה שופט את המעשים שלו, כי אתה חושב שהוא עצלן, כן, כל הדברים האלו. אם אתה, כן, שומר על הרגשות האלו, ולא מאפשר להם להתפוגג, בגלל מעשיו בהווה או בעבר, אז אתה מרגיש שלא מגיע לו תיקוף. הבן אדם לא מגיע לו. למה שאני אתקף אותו? למה שאני אראה לו שאני חושב שיש משהו חכם, כן, יש לו חוכמה בתוכו, או יש משהו אמיתי ברגשות שלו? אני לא רוצה, לא מגיע לו. אני כועס עליו. אוקיי, בסדר. וזה מונע ממך לתקף, כן? ואם אתה רוצה לתקף, כן? אם אתה רוצה לבנות את הקשרים האלו, אם אתה רוצה להפחית את הרגשות שלו, אם אתה רוצה לבסט אותו, אז תצטרך ללמוד איכשהו להתמודד עם הרגשות שלך. וזה מה שאמרנו בהתחלה, כן? תיקוף עצמי, להגיד, בסדר, כעס, הטינה, השיפוטיות נורמטיבית. כל בן אדם במצב שלי, ותאמינו לי, אני מכיר המון אנשים במצבים שלכם, וכן,
הם כועסים, הם שומטים טינה, הם שיפוטיים, כן? אף על פי שהם יודעים שזה הפרעה שיפוטית, ואף על פי שהם יודעים מה המציאות, זה אנושי, כן? להרגיש ככה. ולפעמים לשכוח שזה בן אדם שחולה ממוח, זה טבעי. אז נכון, זה עבודה. אם אתה רוצה לתקף, כל הזמן לעבוד, להסיר את הכעס וכו'. יש לנו דחף לתקן לפעמים, כן? במקום להראות לו שאנו מבינים את הקושי שלו, כפי שאמרנו לפני כן, לגבי לקפוץ לתוך הזירה ולתקן את המגדל שם, ולבנות את זה, הדחף שלנו לתקן לפני שאנו מבינים בכלל מה קורה ומה הוא צריך, היא ממש הרסני לפעמים. נכון, אם פתרנו את הבעיה, אז אולי פתרנו את הבעיה, אבל אולי פתרנו משהו, אבל זה לא הבעיה. ואז זה לא הצלחה מסחררת כפי שחשבנו. הדחף שלנו להיות צודק, כן? לפעמים בן אדם במיוחד עם הפרעת אישיות גבולית, או אי-ויסות רגשי חמור, הוא יגיד משהו, הוא בטוח שזה קרה. זה קרה, וזה ככה, ואין צל של ספק, ואתה יודע שזה לא נכון. כן, אתה פשוט יודע שזה לא נכון, ואתה צריך להיות צודק. אז במקום לתקף את הרגשות שלו, שהן אכן אמיתיות, על סמך הזיכרון שלו, אבל פי שאולי הזיכרון שלו איננו אובייקטיבי, אתה יכול לתקף את הרגשות שלו, מבלי להיכנס לעניין של צודק, כן? כפי שאומרים, אתה יכול להיות צודק או נשוי, כן? זה לא פשוט, כן? כמובן, אנחנו רוצים לדון עם אנשים ולהגיע למסקנה והסכמה וכו', אבל לפעמים תיקוף היא הרבה יותר יעיל. ופה אנו מנסים להיות יעילים עם הבני משפחה שלנו, להפחית רגשות, לבנות גשרים וכו', ולפעמים הדחף להיות צודק הורס את זה, או לא מאפשר לנו, כן? גם כן הדחף שלנו לחנך, במיוחד עם הורים, כן, אני לא יכול לתקף את הרגשות שלו, הרי הוא יחשוב שאני מסכים עם המעשה שלו, וזה לא חינוכי לתת לו להבין את זה, או אולי זה לא חינוכי לתת לו לעשות את זה, כי האחים והאחיות שלו יחשבו שאני מאפשר דברים כאלה, כן, אז הדחף שלנו לחנך יכול לחבל ביכולת שלנו לתקף באופן יעיל, ופה התשובה היא פשוטה, א', יש זמן לחינוך ויש זמן לתיקוף, כן? סביר להניח שאם זה הבן שלך והוא בן 12 עכשיו והוא עשה משהו, סביר להניח שהוא יודע מה אתה חושב, האם אתה חושב שזה דבר נכון לעשות או לא, לא צריכים להגיד לו את זה. וגם מתבגרים נורמטיביים, כן? העצה היא אל תנג'ז להם. הם יודעים שהם צריכים להרים את הסוודר ולא להשאיר את זה על הספה. והם עושים את זה כל הזמן. אז אם אתה רוצה לחנך כל הזמן, וזה פשוט גורם לאי נעימות וכו', אז אולי כדאי פשוט, כן, לא להיכנס לזה עכשיו, כן? אולי על קר אתה יכול לדבר איתו אחר כך וכו', אבל בעצם לנג'ז כל הזמן, זה לא חינוכי, זה רק מרגיז. וגם פה, הניסיון לחנך אותו, אם הוא כבר יודע, זה לא מועיל, וגם הוא מן הסתם לא נשמע לך, כן? אם הוא נמצא ברגש, במוח רגשי, כן? באי-ויסות רגשי, בחוסר, כן? יציבות רגשי, אז בהחלט, סביר להניח שהוא לא ישמע לעצות חינוכיות. ולפעמים מה שמונע אותנו מלתקף, היה פחד שתיקוף יפרש כהסכמה, זה בעצם מה שאמרתי פה לגבי להיות צודק. ועוד פעם, אם אנו אומרים את זה נכון, זה לא יתפרש כהסכמה, כי אנו לא אומרים שאנו מסכימים, ואפשר אפילו להכניס שאני לא מסכים, אבל העיקר בתיקוף היא להדגיש שאני רואה שיש לך זכות למבט משלך, שיש חוכמה בדרך שלך, שיש גרעין של אמת, שיתקף במה שאתה עושה, מה שאתה מרגיש, כן? ואם אני מדגיש את זה, ואומר, טוב, אבל אני לא מסכים, אבל אני כן מתקף, כי אני רואה בך את כל מה שאמרתי, כן? אז החוסר הסכמה יהיה ברור, וגם כן זה לא העיקר. ואחרון חביב, לפעמים קשה לתקף, בגלל שאנו
מקווים שבפעם הזה, אם נגיד את זה בצורה ברורה, הוא סוף סוף יבין ויעשה את מה שאנחנו רוצים. אולי, כן? בהחלט, אולי. ומי שרוצה לנסות, מוזמן לנסות, כן. אבל על סמך העדויות ועל סמך העובדה שהגעת לשמוע את השיעור הזאת, כנראה הסבירות היא קטנה, הסיכוי היא קטנה שהוא ישמע בקולנו הפעם, ולכן בואו ננסה משהו אחר, בואו ננסה תיקוף. ואז נבנה את מערכת היחסים והאמון, ואז אולי הוא ישמע. ומה אם זה לא עובד, כן? אז לימדנו אתכם הכל. אתם יודעים הכל על תיקוף, לא הכל, כי אפשר לדבר על תיקוף שעות על גבי שעות על גבי שעות. כן, ועד שגם כן מתרגלים את זה, רק שמעתם את החומר היבש והטיפים וכולי, וצריכים לתרגל. אבל, מה אם עשית את הכל נכון, כמו שצריך, וזה לא עובד? אז דבר ראשון, לפעמים זה לא עובד, כפי שאמרנו, זה לא כדור פלא, לפעמים זה לא הזמן הנכון, או המקום הנכון, או המתמודד במצב של אי ויסות רגשי חמור מאוד, כן? הוא ממש לא יציב מבחינה רגשית, יותר מדי על הראש שלו, והוא לא מסוגל לשמוע את המילים, או להרגיש את שפת הגוף והטון, פשוט הוא לא במקום. אז תיקוף היא טכניקה שלא יעבוד היום. אפשר לנסות, אז אם לא זה לא עובד, זה לא עובד. אפשר לנסות אולי כמה פעמים, ואם זה לא עובד, זה לא עובד, אז זה לא הזמן. ובמהירות תלמד מתי זה כן יעבוד, או הסיכוי שזה יעבוד היא יותר טוב. מה עושים אם תיקוף לא עובד? תתקף את עצמך. כן, תתקף את עצמך. לפעמים מצליחים, לפעמים לא. תזכור שעשית כמיטב יכולתך, ואל תשכח שיש אנשים שמתקפים באופן טבעי, ויש שלא, ואני בין האנשים שלא, כן? זה מיומנות, וגם אתה מסוגל ללמוד אותו, כן? זה מיומנות, זה כלי, כל אחד יכול ללמוד איך להשתמש איתו, כל אחד יכול ללמוד לנסות להיות יציב, וכן, להשאיר את הכעס אחורה ולהיות אפקטיבי, ולפעמים זה לוקח המון עבודה, כן. הקורס שלנו היא בעצם 12 שבועות, אבל כן, יש בדיחה שזה 12 שבועות וזה לוקח 6 חודשים עד שמתקפים. אז לפעמים, כן, זה ממש מצליח בהתחלה גם כן, להפחית את הרגשות, אפילו תיקוף בסיסי יכול לעשות, כן, ניסים, אף על פי שאמרתי שזה לא ניסי, זה ממש יכול לעשות שינוי, וגם כן, ללמוד לעשות את זה כמו שצריך, לבנות את האמון עם הבן אדם השני, לוקח זמן, פשוט לוקח זמן. זה לקח זמן להרוס, אז זה ייקח זמן לבנות, ולפעמים אתה תצליח, ולפעמים לא, וזה בסדר. העיקר היא שתמשיך, אל תתייאש. אם טעית, תמיד אפשר לתקן, כן? אם טעית וצעקת על הבן אדם המתמודד, במקום לתקף, בסדר, אז מחר אתה יכול להגיע אליו, לגשת אליו, ולהגיד לו, חמודה, את יודעת, פשוט איבדתי את השנות אתמול, ואני ממש מצטער, אני מנסה, כן, לתקף עכשיו, כן, להתחיל עם דף חדש, וטוב, מעדתי, ואני ממש מצטער, כן. ולפעמים, ואני ממש מצטער, כי פגעתי בך, וזה לא מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להבין את הרגשות שלך, ולתמוך בך. אז לפעמים תיקון יותר חזק מטעות, כן? זה שבאת ביום שאחרי, ותיקנת יכול להיות מאוד, לעשות רשם מאוד חזק. ואם פספסת הזדמנות לתקף, כן? וזה גם קורה, כן? אתה עסוק בשלך ולא שם לב שאפשר לתקף פה, את הרגשות, את המעשים, את מה שלא יהיה, תוכל להעלות את הנושא מחר, כן? בדרך כלל זה דווקא מחזק את חוויית התיקוף, כן? אתה יודע מה, כשישבתי והבנתי, אתמול נכנסת, ואמרת לי שכן, קיבלת במבחן, ואמרתי, מצוין, והחזרתי לעבודה, אז אתה יודע, אני מצטער. זה ממש ביג דיל, והייתי עסוק, וחשבתי על זה אחר כך, אני רוצה להגיד לך, זה ממש מדהים, אני יודע שעבדת מאוד מאוד קשה,
ימים ולילות, וממש מגיע לך המאה הזה, ואני שמח שקיבלת את זה, שהגעת ומצאת. והתיקון הזה גם כן יכול להיות יותר חזק, מאם היית מתקף בזמן. ואחרון חביב, אל תתייאש, יש כלים אחרים, והרצאות אחרות, וזה סימן שכמעט הגענו לסוף ההרצאה הזאת על תיקוף, וב-DBT יש המון כלים, יש המון מרכיבים, ובהחלט כשכלי אחד לא עובד, יש כלים אחרים, וגם כן בתוך כל כלי וכלי, יש המון שלבים ואפשרויות ואופציות וכו' וכו'. אז יש כלים או גישות אחרות, ויש הרצאות אחרות שלמדו אתכם איך להשתמש עם הכלים האלו. אז סוף דבר הכל נשמע, תיקוף, כי רק החיבור יכול לרפות. אם אתה רוצה לרפות את המערכת יחסים בינך ובין מישהו אחר, להתחיל לבנות את זה מחדש, תיקוף, תראה לשני שאתה מבין ומקבל את המחשבות, הרגשות, התחושות וההתנהגויות, אם הם תקפים, כן, כמובן, לא אם הם לא תקפים, ואתה רואה אותו, כי זה הוא, כן, אתה רואה אותו, ואתה מכבד אותו, ואתה מחובר אליו, כן, עם כל הקושי שכרוך בדבר, ואתה אוהב אותו. ובמידה שאתה יכול לעשות את זה, אז החיבור הזה ממש יכול לרפות, לבנות מערכת יחסים יותר איתנה, ועל בסיס זה לבנות כן, חיים בעלי משמעות ביחד ובנפרד. אז תודה לכם ממש על ההקשבה, על שהפניתם את הזמן להיות איתנו הערב, ולראות את הסרטון הזה, ואני מקווה שלכולנו יהיה קשת מתוך הענן, ובמקום מפל מים סוערים ולא ברורים ומקשים, יופי ושלווה בתוך החיים שלנו. אז בהצלחה לכולם, ונתראה בהרצאה הבאה. תודה רבה לכם. ביי.